עובדה ממש חשובה, אוויר תמיד יוצא מהגלגלים, לא משנה אם ברכב, באופניים או בקורקינט, אוויר תמיד יוצא. אם אין לכם מספיק אוויר בגלגלים, הצמיג יימרח יותר על הקרקע, יהיו יותר נקודות חיכוך, המהירות שלכם תיפגע, הטווח שלכם ייפגע, ואתם תפגעו בסוללה שלכם לאורך זמן. כשאתם קונים אופניים או קורקינט, לא משנה מה, תשאלו את המוכר מה הלחץ אוויר בגלגל שלכם, זה תלוי בגודל שלו כמובן. פה יש לי קורקינט עם גלגל 12.5 אינץ', אז בואו ננפח קצת, אני ממליץ 40 PSI. עכשיו יש לחץ אוויר תקין, תלחצו על הצמיג, תרגישו את זה, וחשוב לוודא את זה כל שבוע או כל חודש, או ברכב שלכם, זה יכול להיות אפילו כל חודשיים שלושה, אבל חשוב לוודא את זה. בסרטון הבא אני הולך להדגים מה זה ביטוח חבות המוצר על הסוללה, שתוכלו להטעין את הקורקינט או את האופניים החשמליים שלכם בדירה מבלי לפחד לשרוף אותה. אז אם אתם רוצים לראות את הסרטון, תעשו עוקב עכשיו ונתראה בסרטון הבא.